בראשי, בחזרה אל תשמע, וזה צריך להיות שער! שער נפלא! והנה, הגביה להפועל ירושלים. קשה להאמין, אבל הפועל ירושלים היה פעם מועדון פאר בכדורגל הישראלי. מה זה פאר? מספיק לדמיין שזו הייתה הקבוצה הבכירה בירושלים, עם הקהל הגדול ביותר בעיר. דרבי בירושלים הוא תמיד חג. קיימת יריבות מסורתית בין שתי הקבוצות הירושלמיות ובין מחנות האוהדים של שתי הקבוצות. המהפך הפוליטי ועליית הליכוד בראשות בגין לשלטון ב-77 בישר את התחזקותה של ביתר ירושלים על חשבונה של הפועל המפאיניקית. פתאום כל תפוח מלמיליאן, לא בן רימוז', לא נחום תשמע, מלמיליאן. הפועל ירושלים החלה לשקוע עד שב-95 עברה לבעלותם של שני קבלנים ירושלמים, יוסי ססי וויקטור יונה. במהלך 12 שנים האשימו האוהדים את שני הבעלים בניהול כושל והרס הקבוצה. נקודת השפל ביחסים בין האוהדים לויקטור יונה הגיעה במשחק הליגה שבו כל האוהדים קנו כרטיסים אך לא יכלו להיכנס למשחק. יציעים ריקים, אוהדים זועמים, והכל בגלל שבעל הבית לא שילם לסדרנים. ננסה לחסוך כמה גרושים, ואנחנו בחוץ. זה קורה, מה אנחנו יכולים לעשות אם החברת שמירה לא באה? היחסים בין הבעלים לאוהדים הפכו מהר מאוד לאחורים. הנה דוגמה קטנה ורדובה. האוהדים מקללים את ויקטור יונה, וזה מגיב ביריקה. לא, זאת לא מטאפורה, זאת יריקה ממש. האוהדים המתוסכלים ניסו להילחם בצמד הבעלים בניסיון לסלק אותם מקבוצתם האהודה. מה שיש היום בפועל ירושלים, כל אוהד צריך לבוא, לתת לי נשיקה בראש על זה שבכלל הפועל ירושלים קיימת. הקבוצה הזאת לא שלך, יש לי חדשות בשבילך. הקבוצה היא היום. ואנחנו... היום אני מנהל אותה על ידי בית משפט. הקבוצה לא שייכת לך, הקבוצה שייכת לקהל. הם אפילו הציעו למנות חמור ליושב ראש הקבוצה וקראו לו חמור יונה. אנחנו הולכים להציע אותו לתפקיד היושב ראש החדש, כי אנחנו חושבים שהוא יועיל לנו הרבה יותר, או לפחות יגרום פחות נזק. אך ויקטור יונה ויוסי ססי לא ויתרו על הקבוצה, וזאת הידרדרה תחת ניהולם עד לליגה השלישית. האוהדים הביטו בייאוש בקבוצתם ההולכת ונעלמת ממפת הכדורגל הישראלי, ושום פתרון לא נראה באופק. אורי שרצקי, בן 38, עיתונאי, אוהד הפועל ירושלים אז שהוא זוכר את עצמו. יש לו רעיון מבריק להצלת הקבוצה שלו. הוא מעלה את הרעיון על הכתב ומפרסם אותו במקומון ירושלמי. יוסי ססי, מה עושים לאדם שלא מרפא את אחיזת שיניו מהגבייה גם כשצוות הנתן כבר נמצא בסביבה? איך גורמים לויקטור יונה להצטער על העובדה שהפך את הפועל ירושלים לבדיחה חצי עצובה חצי מצחיקה? האוהדים האלה הם הדבר הוודאי היחיד בקבוצה הזו, האיבר היחיד שמתפקד באמת ואינו תלוי בצ'ק של יונה או בתאוות הנקמה של ססי. והאוהדים האלה הם היחידים שיוכלו להחזיק אותה בחיים אם רק יצאו מהמקום שבו הם שקועים. הגיע הזמן לנסות ולעשות מעשה. ומהו אותו מעשה? כל אוהד יתרום 1,000 שקלים מכיסו עד שיאספו יחד סכום שיאפשר לאוהדים לקנות את הקבוצה מססי ויונה. הקבוצה תעבור לבעלות האוהדים. כל אחד שיקח אחריות על עצמו, שכל אחד יחפש את השניים שלושה אנשים שלו שיכולים לתת את האלף שקל. כי אנחנו רחוקים 150 שקל מהמטרה, חס וחלילה יקרה מצב שנחזור לידיים של ססי ויונה מאיזה סוג של בחירה, לא יהיה מזה חזרה, לא לנו ולא לקבוצה. האוהדים מתגייסים בהמוניהם למיזם החדשני, אבל יש בעיה. ססי ויונה לא מתרגשים מהיוזמה, והם נוקבים במחיר אסטרונומי שמטרפד למעשה את המהלך. אני רוצה להיות לא שותף, אם רוצים אותי להיות שותף, יכולים גם לקנות אותי. אם יש להם כסף, שיקנו אותי. אני מנהל מסע ומתן עם אחד שיש לו כסף.
בסדר, אוהדים אין להם הכסף, מה לעשות? אם אין להם כסף, אז הם יכולים להישאר אוהדים. תפקידם להיות אוהדים, לא להיות בעלים. אז מכרו להם בלוף. שרצקי והאוהדים לא מבטרים ומחליטים להקים קבוצה חדשה. הפועל קטמון. אנחנו אולי לא קבלנים, לפחות רובנו, אבל תראו מה הקמנו. בטוח שיהיה לנו גם הפסדים, אבל אנחנו כבר לא נתבייש. הפועל קטמון החזירה לכולנו את הגאווה עוד לפני שמישהו מהשחקנים נגע בכדור. ונכון להיום, הפועל קטמון היא הדבר הכי טוב שקרה להפועל ירושלים. אני חושב שקטמון זה גימיק שהוא הצליח, עם הרבה אנשי תקשורת שהיו מסביב. שלא תפגע לי, אבל זה קבוצה של אשכנזים שהם... היה קשה להם לראות את ויקטור יונה יוסי סאסי. אשר גולה הוא נהג מונית בן 40. אשר מזוהה בירושלים כאוהד מספר אחת של הפועל. היום הוא מקבל הראשונה בחייו מונית חדשה ופותח פרק חדש. מהיום אשר הוא הבוס של עצמו. איזה ריח יש לו בפנים, אוי, חבל על הזמן. אתה רואה, זה חדש, חדש כמו הקבוצה שלי. מה הייתן הפועל קטמון? מה הייתן הפועל קטמון? הפועל קטמון נותן אלטרנטיבה, נותן דבר ענק. זה הפועל ירושלים האמיתית, הפועל קטמון. זה הפועל ירושלים האמיתית. כל האוהדים חזר, האוהדים, זה מה שרוצים. אני מנוי מייסד, אני מייסד הקבוצה, הקבוצה שייכת לי. פה אני נותן לך, אחי, לקנות לך חלום באלף שקל, בגרושים, אחי. באלף שקל אתה קונה לך חלום. קבוצה שלך. אולי יבוא עוד אחד כמו גיידמק, ייקח אותך. תאמין לי, אחד כמו גיידמק לא יכול לקחת אותנו. לא, צריך לנו, אין מחיר, אחי. אין מחיר, תגיד, סכום בעולם, אין. אין מחיר. אבל אתה צריך עוד ליגה, אתה צריך כסף. הוא רוצה לבוא להשקיע, הוא רוצה לבוא להשקיע, אני לא אומר שיהיה לפניי, שיעמוד לידי. הוא רוצה לבוא להשקיע, שיעמוד לידי. אני חושב ככה וככה וככה, אנטי גזענות, אנטי אלימות. אין כללות, תעודד 90 דקות עם חק הפעם לקבוצה שלך. מישהו יש לו ברוח שלי, יכול, מוכן, בוא תעמוד לידי. בגלל שיש לך 4 לירות, תעמוד לפניי? מה פתאום, מי אתה בכלל? בוא תעמוד לידי. אז מה אם יש לך כסף? הפועל קטמון קורמת עור וגידים. לאימון הראשון בתולדות המועדון מכינים שרצקי וחבריו תלבושות, צעיפים ושאר מוצרי מרצ'נדייז, ואלה נחטפים כמו ארטיקים בחודש אוגוסט. הנהלת הקבוצה ממנה את מירו בן שמעון, מאמן בעל ניסיון בליגת העל והסמכות המקצועית בקבוצה. המאמן החדש בונה סגל נוצץ ומבטיח. דברים. אנחנו הולכים לעלות ליגה. לא בפה. מעשים, תוצאות, עבודה במגרש. הפטיש, המגל, והאינטרנציונל, החולצה, האדומה, השנאה למנומה. לא האמנתי שיהיה אימון ומרצ'נדייז וצעיפים ו60 אוהדים באימון בכורה ו... שכל ירושלים תדבר על זה. מה שלי חשוב, זה לא איזה נחמדים אנחנו היום, ואיזה כימיה ואיזו אידיליה יש פה, אלא היו רגעים קשים. וחשוב לי מאוד שברגעים הקשים אנחנו נגלה את הפרצופים שלנו. אה, דושה. מה, אתה קצת לעבוד? לא, אני הולך הביתה לאשתי, לקחתי את אמא שלי איתי, הילדים שלי רוצים לראות את האוטו, זה יותר חשוב לי מכל העבודה שיש. בואים שיקנים, שיקנים. אולי לא שמטל טוב.
אפשרת לי לקרוא את הנעילונים? אפשרת לי, כן, אפשרת. יפה מאוד. כנסי, שבי, תראי. תודים קדימה. מזל טוב. מזל טוב, משהו. מזל טוב. תראי איזה חוקה עשתה לי. לא היה לי זמן לכתוב. ראית מה עשתה? עם הרבה הצלחה לפועל קטמון, שיהיה לך הצלחה במונית, פרנסה טובה. נליתי, הפתעת אותי. למה דווקא של הפועל קטמון? למה לא של ביתר? נען עמוקי. בסדר? מה אתם משחקים? באפיפון. באפיפון? אתם יודעים מה היה פה פעם? מגרש של הפועל ירושלים. מגרש קטמון היה מבצרה ההיסטורי של הפועל ירושלים. במשך שנים רבות נהרו אליו בשבתות בצהריים אלפי אנשים מהשכונה ומשאר חלקי העיר. טונות של קליפות גרעינים. שירה אדירה ממש, אהו. על המגרש כיכבו אלי בן רימוז', צבי סינגל ועוד רבים וטובים, והציגו כדורגל סוחף ואטרקטיבי, ובעיקר כדורגל מנצח. יום אחד בשנת 79 נמכר המגרש לחברת חפציבה. האגדה מספרת ששחקני הקבוצה דאז קיבלו בתור פיצוי נסיעה לליבריה על חשבון החברה. איפה להזזל זה ליבריה? איפה הפועל ירושלים? גיא לרר, כתב טלוויזיה בן 29, נולד בשנה שבה נמכר המגרש בקטמון. פה הייתה טריבונה מהצד הזה ומהצד השני. הצד הזה היה שער כדורגל, מצד שני היה שער כדורגל. מאיפה היו נכנסים משם, נכון? היה קיר כזה? הייתי קופץ מעל החומות, היום אני גר כאן. ואין בלבך שאתה יושב על האצטדיון ההרוס? לא כל כך, תראה, זה עמד בשיממונו הרבה שנים, המגרש הזה היה ריק לגמרי. אני לא הייתי מסוגל לגור כאן. למה? לא יודע, כי זה... אנחנו רואים את הרס המגרש הזה במה שהרס את הקבוצה. ולגור בדירה חדשה על המקום שבגללו הקבוצה הזאת כמעט הפסיקה להתקיים, זה הייתה לי בעיה. המשחק הראשון בהיסטוריה של הפועל קטמון. אורי שרצקי יודע שלפניו שתי משימות גדולות, למלא את האצטדיון באוניברסיטה ולנצח במשחק ההיסטורי. אם אחת משתי המשימות לא תצלח, הוא עלול להפסיד במאבק נגד יוסי ססי וויקטור יונה. יבואו, אחת בצהריים, מה אתם רוצים? אנשים יצאו מפרופורציות. יאללה, אחי בהצלחה. כל הכבוד. כמה קהל יש? מיש, כמה קהל? הוא אמר לי שיהיה מלא. כמה אנשים, אין אנשים, אייל, מה השעה האמיתית? אחת ו... בעשרה או ברבע? על הפועל! תראה כמה ילדים, הילדים, זה השמחה שלך. אני רוצה לצאת לפקד כוח השיטור, יש פה למעלה מ-2,000 איש. בזמן שהפועל קטמון מתחילה את הליגה הפועל ירושלים של ססי ויונה, משחקת בליגה הארצית לעיני קומץ קטן של צופים נאמנים אך מבולבלים. רק אם אנחנו נתפרק. ואז אפשר להגיד, הקבוצה הזאת מחליפה את הפועל ירושלים. היא לא מחליפה כלום. אני לא מעודד את הקבוצה, למה בוגד? אין בוגד. למה בוגד קטמון, אתה בוגד? עוד לפני שאתה היית בתכנון בכלל. עוד לפני שחשבו עליך, אני ראיתי הפועל ירושלים. אז איך אתה עובר לקטמון? אני לא עברתי קטמון. אז מה עשה? אני שניהם. יש ממנו לקטמון. אז מה? אני בשניהם. אין דבר כאן שניהם. וואי, אני אוכל ביתר. יש שלוש. ביתר? כן. במשימה הראשונה של שרצקי, הוא עומד בהצלחה. אנחנו שלנו עשינו, לא? יש 2,000 פלוס. אלוהים, בואו, בבקשה. יאללה, יניב.
מצלמות השחקנים, מה השם שלהם, אנחנו לא מכירים אף אחד. ככה לא צריכים לקלל, אחי. מה? ככה אי אפשר לקלל. אני אומר, אני מקלל גם לסעדי, גם לכל הנהגת הפולקת, אמרו גם שלנו. יש לנו הרבה לקלל עכשיו. למה הם לא שמים גול? אוריה, מה קורה? תעודדו יותר! יופי, יופי! אהבת? זה עד פה, עד פה. הכי קצר עולה. אפשר רק שממקום שרואים את המשחק גם? אהבת את הדבר הזה? ומעודד לכל אורך הדורך, למרות שהובילו עלינו 1-0. אני מאוד מקווה לא לאכזב אותם בהמשך. אתה שחקן שהבקיע את שתי הגולים? מי הבקיע? אני הבקיע. מי זה? בורמר. בורמר הבקיע שניים? L'été 71, après une boucherie sans nom, un vieux militant communard écrivit cette chanson. Ça me semble aujourd'hui bien ringard de chanter ainsi ses idées. C'est dans le sang qu'il passait l'homme. תמר רפופורט, פרופסור לסוציולוגיה של החינוך, הייתה ילדה מפאיניקית בחדרה. אביה היה מזכיר ההסתדרות בעיר. כשהייתה סטודנטית קומוניסטית בפריז של שנת 68, היא לקחה חלק במרד הסטודנטים וחטפה מכות הגונות משוטרים צרפתיים. אני עושה מחקר על הפועל קטמון. פועל קטמון, זה קבוצת כדורגל בירושלים. עולם גברי לחלוטין, שבו בעצם הגוף או היצר, בעצם כמרכיב המרכזי. הפועל קטמון מחזיק אותי בישראל, בירושלים ובישראל, אני חושבת. זו התקווה היחידה שיש לי פה. כל אחד תכתוב. איך היא הופכת לאוהדת? כי אנחנו קצת כמו ילדות בנות 13 שלומדות את עבודת האהדה. או מה זה להיות אוהדת. וזה למידה בכלל לא כל כך קלה. הדבר השני שאנחנו נעשה זה נכתוב מה זה זהות של לוזר ואיך היא עוזרת לקיים את הקבוצה. טוב, מי הביא אותך למשחק הראשון? לבד בת? סבתא שלי גרים פה באזור, הם הפיצו אותו.
הקהל האדום בירושלים חוזר למגרשים. הפועל קטמון מושכת אלפי צופים לראות אותה במאבקים בליגה א' דרום. התקשורת מתלהבת ותופעת קטמון לא יורדת מהכותרות. אז בעצם זה מין טרנד חדש. הטרנד זה קצת מוריד מזה, כי זה נראה כאילו משהו זמני. אני יכול להבטיח לך שהפועל קטמון זה לא משהו זמני, וזה משהו שאנחנו מתכננים הרבה קדימה. הפועל קטמון מנצחת שבוע אחרי שבוע. היא רצה בצמרת בצמוד לעירוני בת ים, שמסתמנת כי היא ריבתה העיקרית בקרב על העלייה לליגה הארצית. זה נראה טוב. אולי באמת המזל השתנה. אולי המזל הרע היה קשור בכלל לססי ויונה. ערב טוב שוב לך, ויקטור יונה. שמע, ערב טוב. במשך החודשים הללו, מה לא שמענו עליך ועל ססי? הרסתם את הפועל ירושלים, ביזיתם את הפועל ירושלים, ביישתם, אתם לא חלק מאיתנו, לא רוצים שתהיו איתנו. אני במו אוזניי שמעתי אוהדי כדורי של הפועל ירושלים שמדברים בגנותך. אוקיי, עכשיו אני אסביר. ותנו לי להסביר, בבקשה, לא לכנס וצעקות, למה אני אפסיק לדבר ואני אעצור. תתחשב גם באכסניה שאתה נמצא בה. בסדר, אוקיי, אכסניה, אכסניה. אני רוצה שאנשים יבינו כמה אשכנזים. אולם זה קשה לשמוע, הנה, זה קשה לכם לשמוע. באו כמה עיתונאים, אשכנזים, מה לעשות? אין מה לעשות, תקרא את השמות, שירצקי, אוכברג, לרר, זה העיתונאי, תראי, אין מה לעשות שהעיתונאים הצליחו לעשות תקשורת טובה, והגימיק שלהם גימיק טוב, והוא הצליח, כל האוהדים האלה, ואני, הנה, אני אומר לך, גם אני קורא להם לבוא ולקנות את המניות בפועל ירושלים, אני מוכר את כל המניות שלי, שיקחו אותה. ויקטור, מה שהם רוצים לדעת, מה מצבת החובות של הקבוצה? הגירעון של שנה שעברה נע בסביבות ה 2 מיליון 200, 2 מיליון 300. זה הגירעון. אתה יכול לפרק אותו? זה כולל את כל החובות? שוב פעם. זה יכול להגיע ל-4, יכול להגיע ל-6? זה יכול להגיע, גם תלוי איך סופרים את זה. הכי גרוע, זה יכול להגיע ל-3 מיליון. זה לא עובר את השלושה מיליון. לא. בשום מקרה. לא. אז בואו, ויקטור, בואו נלך לשורה התחתונה, כאילו. אחרי כל המסעים ומתנים והדיבורים וכולי. כאילו, מה באמת השורה התחתונה, התחתונה שאתה יוצא לגמרי, ואני אמרתי את זה גם קודם לאשר, אתה יודע, אנחנו מדברים עכשיו ככה. זה לא בתקשורת. זה לא שהם יצלמו, לא צריך את זה. לא, לא, אז הם לא יצלמו. בסדר גמור, אז לא אתה נהנה. זה יפרד מהם בידידות. תודה רבה. תודה רבה. שאלה. נגיד שמחר ויקטור וססי עוזבים בעזרת השם. לא. חזרה לפועל המקורית תהיה מיידית, או שתגידו שהמעטפים נשאר בקטמון ולהיות הבעלים עם עוד מאוד מניות? קטמון קמה בשביל להעיף אותם. זה היה המטרה שלנו, בשביל זה קמנו. אנחנו קמנו בשביל להחזיר את הפועל ירושלים. לחיים. לחיים. הוא חוטף המון. בפורומים, בדיבורים, בהכל. אני האיש ה... אני הסדין האדום. אני אראה לך פה דברים בפורום עליי, דברים חולניים. בעיקר אני לא רוצה שהילדים ישמעו את זה, כן? מי שמחריג את הקבוצה שלי, סופו להיפגע. די, די, אני יוצא מפה, עזוב. זה רעל, רעל. אני כתבתי פה לאחד, הוא שאל אותי מה אני אומר על הסינה. אז כתבתי לו שבכל מאבק הזה מישהו חייב להיות האיש הרע. אתה מבין? את מה, נגד מי יצאו? נגד 5,000 איש, חייבים לצאת נגד מישהו. אמרתי לו, בחרו אותי, אבל תשמע, מול מכתבי התודה והתמיכה שאני מקבל פה, זה... יאללה פועל, ירושלים, דרך הרעים, באש ובמים, אומרים שעזבנו, אומרים שבגדנו, אבל לא שכחנו, איפה הגענו, קטמון, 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 קטמון. מחזור שישי בליגה א' דרום. הפועל קטמון כבר עם 5 ניצחונות ב5 משחקים. 500 אוהדי קטמון מגיעים למשחק חוץ בחולון. מחיר הכרטיס היה אמור להיות 20 שקלים. מכיוון שקטמון מביאה כל כך הרבה קהל יחסית לליגה הנמוכה, הנהלת חולון עושה טריק
לראשונה בתולדות הכדורגל יש אחד במחיר שניים, וכל אוהד מתבקש לקנות שני כרטיסים, וביחד 40 שקלים. לא נכנסים 140! לא נכנעים לגנבים! אוהדי קטמון מחליטים כאיש אחד לא להיכנס למשחק ולעודד את השחקנים מחוץ לחומות. שקט רגע! כמו שהחלום שלכם להיות בליגת העל ולראות את טדי מפוצץ כמו ברצלונה, גם זה שלי, החלום שלי. מתקיפים משהו? אני רואה רק חצי מגרש. עכשיו אני לא רואה כלום, אז זה טוב, כי אני רואה את החצי מגרש שלנו. אורי בורנר עשה מבצע גדול ובעט לקורה. הפועל! שניים על שניים, מרציאנו באמצע. לא נכון. פנדל. לא נכון. פנדל, קוסמוק, פנדל. דקה 85. יאללה. הפועל קטמון, ללא אוהדים במגרש, לא מצליחה לנצח את קבוצת התחתית של חולון, ולראשונה מאבדת נקודות. היית במשחק של הפועל קטמון? מוארים. לא, לא, לא יפה. קבוצה של אבא. הקבוצה גם שלך. את יודעת, לירון? גם שלך הקבוצה. מילא שכל האוהדים שאני לא מכירה שרים, אני שונא אותך ביתר, אבל שבעלי ישיר את זה, כשהוא יודע שאשתו אוהדת ביתר וכל המשפחה שלה. אבל זה מתוך שיר, אמרתי לך. אין מתוך שיר. אין מתוך שיר, לא מקובל עליי בכלל. רגע, רגע, ושועד לביתר, ושועד לביתר שרים על אוהדי הפועל, אז מה? אתה ראית אותי שרה על אוהדי הפועל? לא יודע, היית בכמה משחקים, אני לא יודע מה שר. לא אכפת לי מכולם, אכפת לי מבעלי. אבל אמרתי לך שזה מתוך שיר, זה כמו יונתן הקטן, אותו דבר. זה שיר, שיר, בסך הכל שיר. שיר. אתה תשיר את זה עוד הפעם? לא. זה הכל. בטוח. אז השגתי את מה שרציתי. נו. ועוד דבר, יותר למשחקים של הפועל קטמון, אני לא אלך. ככה? כן, בטח ככה. ובואי רגע, ובואי נגיד שיהיה משחק העלייה, לא תבואי? לא. את רצינית? חיי. אתה עלייה נגד בת ים? אני עלול... אני עלול להיות שם בבעיה, במצוקה וזה, לא, לא, לא תבואי. מצוקה אתה עלול להיות שם. מה יכול כבר לקרות לך, אשר? שבר לי הלב. כדורגל בלי לעשות הגנה. אי אפשר, עכשיו כולם רוצים להפקיע! כולם רוצים להשפיע! משפיעים דרך עבודת הגנה, יניב. אין סיבה שהם יחזיקו יותר בכדור. קדימה, נו. תתחילו לעבור! חייבים לענות, חייבים, פשוט חייבים לענות ליגה. והאמת גם מגיע לנו. 4,000 צופים, ליגה א', דרום.
זה לא מתחבר, 4,000 צופים עם ליגה א' דרום. צפון, כן, אתה יודע, אום אל-פחם וזה, אבל דרום? מה יש בדרום? פשוט חייבים לעלות, חייבים לעלות. אנחנו נעלה ליגה, לא יעזור לאף אחד כלום, שום דבר לא יעזור לאף אחד. ישיבת דירקטוריון של הפועל קטמון. לאוהדים שני נציגים בהנהלה, אורי שרצקי ואשר גולה. יש לי אכזבה מאיתנו כמנהלי הקבוצה. אני חושב שאנחנו מנהלים אותה בצורה חובבנית. עכשיו, החובבנות הזו, לטעמי אנחנו משלמים עליה מחיר כבד מאוד. זו חובבנות שעולה לנו בנקודות. זו חובבנות שעולה לנו בתדמית. קודם כל אנחנו בליגה חובבנית, אז מותר לנו להיות קצת חובבנים. זו מערכת מאוד צעירה, מאוד קטנה גם, של קבוצה שמסתבר שיש לה כנראה 3,000-4,000 מועדים. אנחנו מערכת מאוד מאוד מצומצמת. זה דברים שלוקחים זמן, ואנחנו לומדים. אף אחד פה לא, חוץ מאלון, לא ממש היה בתוך הכדורגל, מהצד של הכדורגל, אלא רק מבחוץ. זה לא ליגה אנגלית, זה ליגה א', המציאות מסביבנו קובעת. ולאט לה, אז בואו נבנה נכון את השלב. בואו נבנה נכון עכשיו את השלב. אורי שרצקי מחליט שהוא רוצה ללמוד על קבוצות האוהדים האחרות שיש בעולם. ברצלונה הגדולה והעשירה היא קבוצת האוהדים המפורסמת ביותר, אבל שרצקי מחפש קבוצה שדומה יותר לקטמון שלו. במנצ'סטר הוא מוצא את קבוצת FC United, שהוקמה על ידי אוהדי מנצ'סטר יונייטד. גם במנצ'סטר יש את הססיונה המקומי, קוראים לו גלייזר, והוא הרבה הרבה יותר גדול. כל אוהד שהצטרף למיזם תרם בין פאונד אחד ל-10,000 על פי יכולתו והפך לאחד מאלפי האוהדים, סליחה, מאלפי הבעלים של הקבוצה. In May 2005, Malcolm Glazer secured majority ownership of the shares in Manchester United Football Club. There's been a big campaign by the fans leading up to that to try and stop Glazer and anybody else taking over the club. A lot of people have been priced out. Football in this country is very expensive. Manchester is not a rich city. You know, prices have gone up hugely since they took over. You know, and I go with my dad and I go with my sons, so it meant that, you know, if I couldn't take them, then I needed, for me, I needed to go and watch football with them because football is important to me. There'll be no nuggets in jesters hats for Sky TV. Money doesn't get everything. Yes, they may own the football club, and yes, the football club's doing well. But the spirit of defiance and the spirit of opposition to that kind of ownership of football was important for that to survive, and that's where we established. Promoted first year, second year, this is our third year. Mm. So we're in a road of success. We set off on this, not because we wanted to create a successful football club, but because we wanted to make sure that we had a football club that we could call our own. If you think we have any advice to Catamon, it was only our first year. You know, people don't have the passion anymore, like first year is the easiest. Believe in yourself. Believe in your own convictions. There's always somebody who thinks they can do it better than you, and there'll be lots of people who will want to knock you, because even though you're getting large crowds now for where you are, you're still a minority group, and there are always going to be bigger, badder organisations that will want to do you down. You've chosen a difficult path,
We've chosen a difficult path. You know, and when you choose a rocky road, occasionally you stub your toe and it hurts. Because you're not successful, doesn't mean to say your argument is wrong. Doesn't mean to say that you should then give up. You know, if it's important to you that football's part of your community, then you fight for that. ומה שאני עושה על הפועל קטמון. הצלחת להעביר פינה בלי הפועל קטמון, אנחנו מאושרים היום, ביי. ומה שאני עושה על הפועל קטמון, מה שאני עושה על הפועל קטמון, מדי פעם ככה, פעם ב... חוץ מזה שמדובר בקבוצה זוטרה מבוטלת ואינה ביתר ירושלים, הכל בסדר. הכל בסדר. ואחרי זה אומרים ש... מי שמחליט פה מה הוא? צהוב, ביי. ואחרי זה אומרים שבתקשורת זה אשכנזים, אוהדי הפועל קטמון שדוחפים. הנה הביתרי הגדול. הקבוצה ששמת עליה כסף, את שורשת עליה ליגה, ואתם... הפועל בת ים עוברים אתכם בליגה? הפועל בת ים. לא נורא, ליגה א' זה בסדר. הצלחה מקצועית לא חשובה. מה? יש דברים יותר חשובים מזה, דני. מה? מה? לב. לב? לב ונשאר בליגה א'? כן, לב ונשאר בליגה א'. תראה ביתר ירושלים, יש לב, הם... המון לב יש בביתר ירושלים. לב? לב רוסי. לב רוסי. מה יותר חשוב, לעלות ליגה מליגה א' לליגה ארצית? או שיש לך קבוצה ויש לך, ואתה מרגיש שמשהו בלב שלך שלם. אבל מה המטרה של הקבוצה? זה הרי ליגה, אתה רוצה... להצליח! מה זה להצליח? אבל אם לא מצליח, אז לא מצליח, מה אני יכול לעשות? בסדר, נשים עוד פעם. אני מסכים איתך שביתר ירושלים נועלה על ידי דדש עם מפיות, ושיחקו בשחקנים שקיבלו עשירית כסף, ואני יותר הייתי מחובר לקבוצה ההיא, משהו לקבוצה היום, שאני אוהב את הקבוצה היום מאוד ורוצה בהצלחתה, אבל אם אתה מדבר על לב, בביתר ירושלים היה הרבה יותר לב בשנות ה-70 וה-80. אתה היית מוכן לקחת את הקבוצה של שנות ה-80 בליגה נמוכה היום, והיית מעדיף אותה על פני מה שיש בגיא דמק? כן. כן, אתה רואה? כן, כן. מחזור 18. הפועל קטמון צמודה בטבלה לבת ים במאבק על העלייה לליגה הארצית. נתיבות. הפועל קטמון מובילה 1-0 ונראית בדרך הבטוחה למקום הראשון, ואז חוטפת שני שערים ומפסידה את המשחק. במחזורים הבאים מאבדת קטמון עוד נקודות יקרות ומתרחקת מבת ים עד כדי 4 נקודות. קר. קר בחוץ. הליגה החובבנית הופכת לביצה תובענית. מניה בירידה ו... חודש מרץ השחור, זועקות הכותרות. יאללה, שחק, שחק! לא בלרינה. חיים, השכונה אצלנו שיחקו יותר טוב כדורגל, בחדרה. שבע שנים, כן. אותו דבר, אותה לוזריות, לא משנה, תחליפו את השם של הקבוצה. קשה, קשה, אפילו בליגה א' קשה. זה לא אותה לוזריות. נכון. יש משהו אחר. את לא רואה שאני שונה בשנה הזאת? כן, לא, זה נכון, יש שינוי, והיה עכשיו גל מאוד אופטימי וחיובי. אבל הסכנה, הסכנה שלא תעלו ליגה. מאיימת. גם אם לא נעלה ליגה, עדיין הרבה יותר טוב ממה שהיה. אני מתוסכל מהם, אבל זה לא כעס ולא שנאה ולא שום דבר רע. זה באמת ספורטיבי, אני מבואס ספורטיבית. אני עכשיו אוהד קבוצה של נורמלית, אולי לוזרית, אבל
עדיין אוהד של קבוצה נורמלית. אני בועס בגלל המשחק, בגלל התוצאה, לא בגלל מה שמסביב. זה בגלל שהקבוצה לא מספיק טובה. כדי להוריד את הלחץ, יוזמת הנהלת קטמון מפגש גיבוש חברתי בין האוהדים לשחקנים בפאב ירושלמי. פרופסור תמר רפופורט עוזבת לערב אחד את ספרי המחקר. את האמת, אני מאוד גאה בך שאת יורדת אותנו ואת באה ואת רכבת. ואני עוד יותר מתרגש שאני מסתכל אחורה ואני רואה אותך יורדת באצטדיון טדי ובא לראות את המשחקים שלנו. אז זה מאוד מרגש אותי. איזה מספר אתה? 10, זהו. טוב, זה לא חוכמה, אתה רק השאר הולכים. אם אנחנו נרד ליגה, תסייע. לא, לא נראה, אי אפשר לרדת. אבל זה עדיין תלוי בנו. עדיין אפשר להפוך את ה... וואה, אז אני אבוא איתך פה לחגוג. איזה חגיגה נעשה? אני אמרתי לקבוצה שאם אנחנו עולים ליגה, אז אני אזמין אותם הביתה, אז גם אותך אני אזמין. אני אזמין אותם אליי הביתה. אין נעים עוד להגיד אותם. אני אבוא להגיד לך שלום. אתה נורא נחמד. רגע האמת של הקבוצה מתקרב. הפועל קטמון יוצאת למשחק חוץ נגד מכבי באר שבע. אם היא לא תנצח במשחק, חלום עליית הליגה יתנפץ. בסוף, זה תמיד תלוי במשחק אחד. הדבר שממנו האוהדים כל כך חוששים, ויש להם זיכרונות רעים ולא מעט סיבות לחשוש. בשנת 87 הייתה חייבת הפועל ירושלים לנצח את צפרירים חולון כדי לחזור לליגה הראשונה. הפועל הובילה לאורך כל המשחק, השמפניות כבר נפתחו, עד ששניות לסיום ספגה הפועל שער שוויון אומלל. והפועל המומה, קבוצת הפועל ירושלים המומה. בשנת 2003 יצא הפועל ירושלים במחזור האחרון למשחק חוץ ברעננה. כדי להפיל לליגת העל, הייתה זקוקה הפועל לשער אחד יחיד ובודד מול קבוצה שלמעשה כבר סיימה את העונה. אבל הברכיים של שחקני הפועל רעדו לאורך כל המשחק והם לא עמדו במשימה. ככה זה במשחקים המכריעים של הפועל ירושלים. אין ספק שהייתה התמרמרות בהתחלה, ראשונה שהפועל ירושלים הייתה קבוצה מאוד מאוד חזקה, אבל אני מזכיר רק את המצב בטבלה, אושרי מבחינת קטמון. קטמון נמצאת 4 נקודות פחות מעירוני בת ים שנמצאת במקום הראשון. ניצחון היום זה מה? גם תיקו, גם המצב היום ירוץ מאוד לקבוצה את הסיכויים לעלות ליגה. בגלל זה הביאו השבוע קואוצ'ר מומחה לווינריות שירצה לקבוצה. הפועל קטמון לא יעזור כלום, הפכה במהלך העונה לאט לאט ובצורה בטוחה להיות הפועל ירושלים. עם כל מה שאומר לזה. אתה יודע מה זה הפועל ירושלים. ראית אותם הופכים להיות למה שהקהל משרה. הציפייה הזאת שנהיה הפועל ירושלים, שנהיה לוזרים, שנפסיד ברגע האחרון. הם הפכו להיות כאלה, זה נבואה רעה שהגשימה את עצמו. זה צריך להילחם, למה צריך לחשוב? אבל מה תעשה? אבל מה אתה יכול לעשות? תפסיקו, די, אפשר כבר לחשוב על קטע של לחכות למחזור האחרון ואולי ניפול, ווואי, נגמר הסיפור. זה אנחנו המבוגרים מכניסים את זה. יש לך 3,000 ילד שם ביציע, אתה לא מבין כמה ילדים יש שם. על כל מבוגר יש שם 3 ילדים ביציאה במוצאי שבת. אבל מה אתה יכול הם לעשות? הם לא חיים טראומות, תעזוב, תפסיק לדבר על הטראומות האלה, תפסיק לחיות את הטראומות האלה. בוא היום, אתה הולך כמו צון לטבח, שהלכת אז בשעריים. Oh!
על מה אתם זורקים שיבצים להתקפה? ואתם משאירים אותם בנקודות עם מנהלת הזמן שם כל אחד מהם. יהיו גברים, אמרתם לכם, זה המחזית של החיים שלכם! של המעדון ושל החיים שלכם! מי הם בכלל? זו החוצה! על הקדים החבר'ה, אלה! זו תעשו את הידיים, קומה! זה המחזית של העולה! כל העולה שלנו פה! כל מה שיש! תרימו ראשים, תרימו ראשים! כל הקבוצה הזאת קרועה. אתה יודע, אתם מגזימים. אני אומר, להתחיל לקלט ערבים, אולי נזכה בפחות. בואו נבקש סליחה, אני אומר, תבואו, יש יותר סיכוי שלנו. סליחה, רק מילה, תבואו להגיד סליחה לפחות. לך הביתה. הפועל קטמון נכשלת במשימתה הגדולה לעלות ליגה. צחוק הגורל הוא שבקצה השני של הדגל האדום הקרוע דווקא הקבוצה של יונה וססי, דווקא היא חוגגת עלייה לליגה הלאומית. ירושלים לליגה הלאומית, 60 נקודות, 41 שערים ו-25 מחזורים, בלי הפסד, קבוצת הפועל ירושלים. מה עם הקבוצה השנייה של הקטמון? אני קונה אותם. מה? אני לוקח אותם. כן? ומה, בתאחד את זה? איך אפשר לעשות את זה? אני אשים להם פה יוסי ססי. אבל הם עכשיו זה, הם לא, זה לא קואופרטיב כזה, כל אחד קנה מניות. הרעיון הוא יפה, שעשו את זה בבית. אולי יחזרו לימים היפים. יחזרו לימים הגדולים שלה. הכל אפשרי, איך להאמין. אם יש קצת כסף על יד זה גם טוב. אוהדי הפועל קטמון נערכים לקראת העתיד. בסיום העונה, האוהדים סוחרים אולם ונפגשים לערב גורלי על עתידה של הקבוצה. על הפרק, המשך העסקתו של המאמן ועוד מספר נושאים חשובים. המחקר של פרופסור תמר רפופורט תופס תאוצה, ולתמר יש גם כוונה להוציא ספר על הקבוצה, אבל יש לה עוד הרבה הרבה עבודה, ולא רק לה. מכיוון שאתם חלק בלתי נפרד מהקבוצה ואולי גם בעלים של הקבוצה, אז אני נמצא פה לא לתת הסברים אלא לתת תשובות, ואני מאוד מבקש שאלות ענייניות. לא היה סטייטמנט מבחינת הקבוצה של דריסת היריב, של לעשות הרתעה, שאתה בא לטדי אתה תספוג 5 גולים. אבל לא ראיתי גולים במהלך העונה שנותנים איזושהי הרגשה שזו קבוצה שפועלת ביחד. אני לא יודע איפה אתה היית, כי זה ממש, ממש, ממש לא מחובר למציאות. הגולים, מרביתם היו מתוכננים ומסודרים. לא ראינו שיטה אחידה לאורך כל העונה. ההרגשה שלי, שכמו שאומרים לפעמים וגם בזוגיות, עם כל האהבה, התחושה היא של כישלון ושתכף לעשות משהו מאמן אחר. אני אומר את זה לא בשמחה, אני אומר את זה בעצם.
אני מאוד מצטער לומר לך שאנחנו זה לא כישלון. לעלות ליגה זה תהליך מסוים, אין כפתור של עלייה וכפתור של אי עלייה. כי רייקארד בברצלונה, אחרי שהוא למד אותה במשך 5 שנים, הוא קיבל כל מה שהוא רוצה ומקבלים שם מה שהם רוצים. והוא לא זכה באף תואר, זה כישלון. אז מה, אז בגלל זה אני צריך ללכת הביתה? חבר'ה, זה לא הוגן. ממש לא. ואתם קמתם בגלל שאין הוגנות. אני לא יודע על איזה ערכים. אני חונכתי על ערכים של נאמנות ולויאליות ועם עקרונות. וברגע שאני חותם חוזה שבמשך שנתיים אני צריך לעלות ליגה, אני אמור לכבד אותו. אני לא קופה את עצמי על אף אחד. זה כבר החלטה שלכם. חברים, אני רוצה להתחיל בהצבעה. מי בעד להשאיר את מירו בן שמעון כמאמן לעונה הבאה? להשאיר את הידיים. ספורט. זה הרוב הלא מוחלט. לא, בסדר, 54, 53. מי בעד להעזיב את מירו בן שמעון מתפקידו? 25 אנשים. מי בעד לקנוס אותם בסכום כלשהו על הנקודות, על זה שלא עלינו ליגה, לדעתי? אוקיי. תסביר להם מה זה בדיוק. מי מתנגד לכנסות ולכנס הזה כפי שהוצג עד עכשיו? בסדר, קיבלנו, אין בעיה. אוקיי, תודה. בפעם הראשונה בהיסטוריה במדינת ישראל קמה קבוצת אוהדים אמיתית. אתם קבוצה של אוהדים, עשיתם דבר גדול. אל תבואו ותהיו יפי נפש ותגידו שאתם מקריבים, כי אתם הפועל ירושלים האמיתית. הפועל ירושלים! בחיים לא תהיו הפועל ירושלים. הם עזבו. ברגעים הכי קשים הם עזבו. כשהיה צריך אותם באמת, והם יכלו לעזור, אז הם הלכו. וזה משהו שלא נסלח עליו. סתם חרת, מה? הולכים ועוזבים קבוצה, זה לא... קבוצה יש רק אחד, הפועל ירושלים. תפקידם להיות אוהדים. לא להיות בעלים. אני חושב שקטמון זה גימיק שהוא הצליח. האוהדים זה הם שקובעים, אנחנו קובעים. הכוח אצלנו, לא אצל בעלי ההון. בשביל לעשות עולם יותר טוב צריך לעשות מהפכה, לא? יהיה קשה מאוד לחדש את ההתלהבות שאתה בתחילת העונה הזאת, עוד פעם לאסוף את כל המינויים ואת כל הדבר. צריך אומץ, כמו שיש פה להרבה אנשים, הרבה הרבה אומץ. בדבר אחד קטן, סבלנות. שאלתם מה יהיה עם הפועל קטן. מה יהיה עם מדינת ישראל? זו התשובה. יהיה. בטוח שיהיה. אנחנו צריכים לקחת את הנקודה, את נקודת השפל הזאת, ולהשתמש בה כדי להראות שהפועל קטן זה לא משהו זמני, זה משהו אמיתי, שריר, לטווח ארוך, ותביאו לנו את המשבר הזה בשביל שנוכיח לכם את זה. שנוכיח לכל מי שדיבר שזה לא גימיק, ואם תרמנו 1,000 שקל, אנחנו נתרום בעונה על בעל 2,000. צחקו עלינו 10 איש בגלל הפועל קטמון, שיצחקו עלינו 100. הקבוצה האדומה חיה ונושמת. חזרנו לאנשים את החיוך, את התקווה. חזרנו לאנשים את הגאווה. אנשים תולים סטיקרים. אנחנו אדומים, אני מקטמון, אני מפה, אני משם. הצלחה אדירה. נכון, הפועל קטמון לא עולה ליגה, אבל בעקבותיה מתחולל דבר חשוב וגדול הרבה יותר. שינוי חברתי. שתי קבוצות נוספות קמות בבעלות אוהדים. הפועל אוסישקין בכדורסל ומכבי קביליו יפו בכדורגל. גם בשנת 2009 לא מצליחה הפועל קטמון לעלות ליגה. ובקיץ שוב מתכנסים האוהדים להחליט לאן פני המועדון מועדות. מאות בעלי הפועל קטמון ממשיכים לחלום על היום שבו יונה וססי ירימו ידיים, יעבירו לידיהם את הפועל ירושלים ויאפשרו להם להחזיר את המועדון לקדמת הבמה של הכדורגל הישראלי.